שלום לכם. הטיפ הבא מיועד לבעלי רכבים שנוסעים פחות עם הרכב. למשל, עד 10,000 קילומטר בשנה, כמו הרבה מתושבי תל אביב. חשבתם פעם למה אתם משלמים את אותה אגרה שנתית על הטסט ואת אותו ביטוח, למרות שאתם נוסעים חצי מכל השאר? זה קצת מרגיז, לא? אתם משלמים פחות על הדלק כי אתם נוסעים פחות, אבל תחזוקת הרכב שלכם גם כן עולה כמו כולם. אז לא, היא צריכה לעלות פחות, כי הטיפולים שלכם צריכים להיות יותר קטנים, יש פחות חלקים להחליף, יש פחות בלאי לצמיגים, פחות בלאי לבלמים. אפשר גם לעשות דבר נוסף ולאחד את הטיפול עם הטסט, ואז אתם חוסכים עלויות של בדיקות. ממילא עושים את שניהם בשנה, אפשר לאחד אותם. אז תחשבו על זה ונתראה בטיפ הבא.